כשהחיסרון היה חיסרון, נהיה חיסרון, לפני כן הוא לא היה לא חיסרון ולא יתרון. עכשיו, הרעיון הוא שבאופן עקרוני יש לך בפועל את אותו כמות יתרונות וחסרונות במציאות תמיד. ובכל פרט, זאת אומרת כל פרט בעולם, אם אני אגיד לך מה היתרונות שלו, אתה תתחיל לרשום אותם, אתה תגיע למספר מסוים, ואם אני אגיד לך מה החסרונות שלו, אתה צריך להגיע לאותו כמות. עכשיו, לא רק לאותו כמות, לאותו גם איכות. כי יש בן אדם שאומר, אני מצאתי את היתרונות והחסרונות, אבל אני עדיין לא מרגיש השתוות. כי בעיקרון, אחת השיטות לכל השתוות רגשית, שאתה כאילו מרגיש שזה שווה, על ידי שאתה אומר, תבדוק מה היתרונות והחסרונות, תראה שזה שווה, וזה שווה איזו שאלה. עכשיו, הנושא הזה של היתרונות והחסרונות, הרבה פעמים בן אדם לוקח דף יתרונות ממלא אותו, לוקח דף חסרונות ממלא, אבל הוא אומר, אני רואה שיש פה יתרונות, אני רואה שיש פה חסרונות, ואני עדיין לא מרגיש שזה שווה, עדיין זה משנה לי. עכשיו, אז קודם כל, שלב ראשון, אומרים לו, אוקיי, אם אתה לוקח את כל היתרונות, ואתה לוקח את כל החסרונות, מה נראה לך שיותר חשוב? עכשיו, כי לפעמים בן אדם ממלא דף יתרונות דף חסרונות, אבל עדיין חושב שהחסרונות גדולים היתרונות, או היתרונות גדולים החסרונות. לכן, קודם כל, אתה צריך להגיע למצב שיש לך את אותו כמות יתרונות וחסרונות, גם בכמות, גם באיכות. למרות שזה לא משנה הכמות, משנה האיכות. זאת אומרת שמבחינתך, באמת יש, באמת שזה שווה בעיניך היתרונות והחסרונות. עכשיו, השאלה נשאלת היא, שלפעמים בא בן אדם ואומר, כן, אני באמת במצב שיש בעיניי יתרונות וחסרונות באותו כמות, אבל עדיין אני לא מרגיש שלמות. בן אדם אומר, אוקיי, הגעתי למצב שיש לי את אותו, לא רק אותו כמות יתרונות וחסרונות, אפילו אותו איכות יתרונות וחסרונות, כאילו באמת 50%, 50%, ועדיין אני משתגע. למה? כי כשהוא חושב על היתרונות פה, זה רק 50% יתרונות, אז הוא אומר, כן, אבל מה עם החסרונות? הוא רואה את החסרונות, רואה את היתרונות. עכשיו, מה הרעיון שלי אומר? שלא רק שאתה צריך להגיע לאותו כמות יתרונות וחסרונות, ולאותו איכות יתרונות וחסרונות, אתה צריך להגיע למצב שזה אותו יתרונות וחסרונות בשני הצדדים. מה זאת אומרת אותו יתרונות וחסרונות? שאם אני אומר לך מה היתרונות של הדבר, אתה רושם את היתרונות שלו, אם אני אומר לך אוקיי, ומה החסרונות שלו, אתה מביא לי את אותו הרשימה של יתרונות כחסרונות. זאת אומרת, ואם אני אומר לך אוקיי, ומה החסרונות של הדבר, אתה מביא לי דף חסרונות, אני אומר לך, ומה היתרונות שאתה מביא לי את אותו דף של החסרונות. זאת אומרת, שמספיק שיש יתרון אחד בעולם, כלשהו, שאתה לא מבין למה הוא גם חיסרון. ומספיק שיש חיסרון אחד בעולם, שאתה לא מבין למה הוא גם יתרון, אפילו אחד, אפילו משהו אחד בעולם רע, שאתה לא מבין למה הוא טוב, או אפילו דבר אחד טוב בעולם שאתה לא מבין למה הוא רע, אם יש אפילו דבר אחד כזה, אתה לא יכול באמת להגיע להשתוות. ההשתוות מגיעה מכך שאתה לוקח את כל הדברים הטובים שאתה מכיר בעולם, אתה מחפש מה רע בהם. וכל הדברים הטובים שאתה מכיר בעולם, הרעים, ואתה מחפש מה טוב בהם. עד שאתה מגיע למצב שאין אפילו דבר אחד בעולם שאתה חושב שהוא יותר טוב מרע, יותר רע מטוב. לא בגלל סיבות אחרות, אלא גם בסיבות עצמם זה שווה. אז תגיד, אז אם באמת בן אדם מגיע למצב שכל הסיבות בעולם נראות לו טובות ורעות באותו מידה, אז זאת אומרת שכל סיבה היא נמצאת גם ברשימה של היתרונות וגם ברשימה של החסרונות, זאת אותו רשימה. אז איך בסוף הוא מחליט מה לעשות? אם זה אותו יתרונות ואותו חסרונות, איך הוא מחליט מה לעשות? אז זו השאלה הידועה. איך אם הכל אותו דבר, איך מחליטים או איך החליטו, זה כבר זה מגיע לשם. אבל ברמת העיקרון, אתה צריך להגיע למצב שאתה תראה את היתרונות כחסרונות ואת החסרונות כיתרונות. שכל סיבה שיש לך כיתרון, אתה תבין למה היא גם חיסרון. עכשיו, אם אני אגיד לך למה זה חיסרון, אתה צריך להבין לי דברים אחרים. אבל אתה צריך להבין שגם הסיבות, אני אתן לך דוגמה, אני אומר, משהו רע. דוגמה, למות ברעב זה רע. למה זה רע? כי זה כואב. נגיד. עכשיו, אתה צריך לדעת שכואב זה גם טוב, ומהצד שכואב זה גם טוב, אז למות ברעב זה טוב. זאת אומרת, אתה צריך לא להשאיר אפילו דבר אחד בעולם שהוא רק טוב או רק רע. שכל הדברים בעולם, אתה מבין שהם גם טובים, גם רעים, בדיוק באותו מידה. עכשיו אני רוצה להוסיף לך עוד משהו.
ברמת העיקרון, כל פעם, תראה, אם אומרים למישהו, תתחיל להסתכל על הטוב שיש בכל דבר, על הטוב שיש בכל דבר, אז הוא נראה לו שזה מבורך. אבל אם אומרים לו, תתחיל להסתכל על הרע שיש בכל דבר, הוא אומר, אבל יהיה לי הרבה יותר רע. נכון? נכון. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי זה אותו דבר. בדיוק אותו דבר, למרות שזה נראה. אבל הוא מסתכל על הטוב שיש בכל דבר, הוא מסתכל על הרע שיש בכל דבר. אבל זה בדיוק אותו דבר. למה זה בדיוק אותו דבר? אם אתה תיקח את כל הדברים הרעים שיש לך בחיים, אתה תחפש מה טוב בהם. לדוגמה, נגיד שאתה חולה, אתה תחפש מה טוב בזה. עכשיו, אם אתה תצליח למצוא מה טוב בזה שאתה חולה, מה בעצם מצאת? כשאתה מוצא דבר טוב ברע, מה אתה בעצם מוצא? דבר רע וטוב. אם אתה מוצא מה טוב בזה שאתה חולה, זה בעצם אומר שמצאת מה... סליחה, אם אתה אומר מה טוב בזה שאתה חולה, זה בעצם אומר שמצאת מה רע בזה שאתה בריא. ברגע שאתה מוצא דבר טוב שקיים ברע, באותו רגע בעצם מצאת את הדבר רע שקיים בטוב. כי ההפך של חולה זה בריא? דוגמה, נגיד שאתה אומר, דוגמה, דבר רע. נגיד שאתה אומר, אני חולה. אני אומר, תחפש מה טוב את זה שאתה חולה. כשאני אומר לך, תחפש מה טוב את זה שאתה חולה, אני בעצם אומר לך, תחפש מה רע בזה שאתה בריא. זה בדיוק אותה פעולה. זה בדיוק אותה פעולה בכפוך. כי החולה זה ההפך מבריא? כן, מה ההפך של חולה? בריא. אם אני אומר לך, מה טוב בלהיות חולה, שאם אתה חולה, יש לך יותר זמן להיות בבית. מסקנה, אתה יודע, להיות בריא זה רע, כי אתה יותר זמן צריך לעבוד, נגיד, כי יש לך פחות זמן להיות בבית. זאת אומרת, כל פעם שתמצא דבר טוב ברע, בעצם מצאת דבר רע בטוב. ואם אני אגיד לך, תקשיב, אתה רוצה להיות מאושר, תחפש כל דבר טוב שקורה לך, תחפש מה רע בו. נגיד, נביא לך כסף, מה רע בזה? שאם מביאים לי כסף, זה גורם לי להיות תלוי רגשית בכסף. כאילו מצאת דבר רע, אבל בעצם מצאת דבר טוב. כי עכשיו אם אין לך כסף, אז אתה אומר, אוקיי, אבל זה יותר טוב לי, כי אני לא תלוי בו. לא משנה. ברגע שמביאים לך דבר טוב, אתה מוצא בו רע, באותו רגע מצאת גם את הטוב שיש ברע, בהפך שלו. לכן שרבי נחמן אמר, תדון את כל האדם לקו זכות, ואפילו מישהו רשע גמור, תחפש ותמצא בו מעט טוב שהוא לא רשע, ואז תחזיר אותו בתשובה. זה בדיוק גם ההפך, כי אם אתה תחפש מה טוב ברשע, אתה בעצם תבין שהצדיק הוא גם רשע. אם אתה לוקח את האדם שלו... אם אתה לוקח, לדוגמה, נגיד רבי נחמן אומר, אם אתה לוקח בן אדם רשע, אתה רוצה להחזיר אותו בתשובה, תתחיל לחפש מה טוב בו. עכשיו אתה צריך להקם את המוח שלך עד שלא יישארו אפילו נקודה אחת שנראה לך שהוא רע. אז בעצם מה אתה צריך לעשות? לקחת את כל הדברים הרעים שלו ולהסביר שהם טובים. איכשהו לדעים טובים. אז איך זה גורם לזה שהצדיק? אבל אם הדברים הרעים שלו טובים, המילה זה אומר שהצדיק שלא עושה את הדברים האלה הוא רע. אלא אם כן אתה אומר לא, אבל הדברים של הצדיק הם באמת טובים. אז אתה לא באמת מצאת את הטוב ברשע. תקשיב, אם אתה משכנע את עצמך שהרשע הוא צדיק כמו הצדיק... חסר את הטוב הזה, כאילו, שהצדיק שלא עושה את זה... נכון, אז מה יבוא בן אדם להגיד? להגיד, לא, אתה לא יגיד לי, אתה לא עבד את רבי נחמן נכון. רבי נחמן לא התכוון להגיד שאתה צריך לחשוב שהרשע הזה הוא צדיק. הוא התכוון להגיד, הוא תחפש בו טוב, אבל לא צדיק, צדיק, צדיק. נקודה אני חושב. נקודה, מספיק נקודה. לא, אבל אם אתה לוקח כזה ברצינות, רבי נחמן אמר, תחפש מעט טוב שבאותו טוב אינו רשע, אז בסופו של דבר אתה צריך להשתכנע שהעבירה שהוא עשה היא בדיוק מצווה לשם שמיים. אז אם עבירה זה מצווה לשם שמיים, זה אומר שהמצווה לשם שמיים היא עבירה. אז בסוף אתה מגיע למצב שפרד הבדל, נשאר לצדיק. תראה, הרי באותו מידה, אם נגיד התורה בן אדם רשע, אני יכול להגיד לך, אתה רוצה שהוא יהיה צדיק? אין בעיה, אתה רואה את הצדיקים פה? תסביר לי למה הם רשעים, ואז אם אתה תבין שכולם רשעים, אז במילה כבר אין הבדל מצדיק, אז במילה כולם צדיקים. כאילו, זה בדיוק אותו דבר, זה בדיוק אותו דבר. כשאומרים לך לחפש את הטוב, בעצם אומרים לך לחפש את הרע בהפוך. כל פעם שאתה מחפש, נגיד, קיבלת מכה ברגל, מה טוב בזה? בעצם אתה מבין מה רע בזה שלא קיבלת מכה ברגל. אתה מבין את זה שכל מה שאתה מחפש את הטוב, אתה בעצם מחפש את הרע? בהפך שלו. אם קרה לך משהו, בוא נחפש מה טוב בזה,
בעצם אתה אומר, בוא נחפש מה רע בזה שזה לא קרה עד עכשיו. אז יבוא מישהו ויגיד, לא, מה שהיה עד עכשיו זה טוב, ועכשיו אנחנו מחפשים מה טוב גם במה שקרה עכשיו. אבל זה לא נכון, כי השאלה היא, האם מה שקרה עכשיו, אתה באמת חושב שהוא באמת טוב? כאילו היית חסר את הטוב הזה? לחשוב על משהו שהוא טוב, פירושו לחשוב שההפך שלו זה רע. תקשיב, לחשוב על משהו שהוא טוב, זה בעצם אומר לחשוב על ההפך שלו שהוא רע. אם אתה חושב שמשהו הוא גם טוב, אז אתה בסדר, גם ההפך שלו גם טוב. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה, אני רוצה להשתכנע, לשכנע את עצמי שזה טוב, ולהיות הכי שמח בעולם מה שקרה לי, אתה בעצם, כשאתה משכנע את עצמך להיות שמח משהו, אתה בעצם משכנע את עצמך להיות עצוב מההפך שלו. רגע, גם כשאתה אומר גם טוב, אז זה גם גם. כמה זה מעזור להופכי שלו גם רע? אותו דבר, כן. מה? כל פעם שאתה מחפש את הטוב אתה מוצא רע, כל פעם שאתה מוצא רע אתה מחפש את ה... כל פעם שאתה מוצא רע אתה מוצא גם טוב. אם נגיד אתה מתחיל להשתכנע שמשהו מסוים הוא רע, בו זמנית אתה בעצם משתכנע שההפך שלו הוא טוב. בין כך ובין כך, מה שאני אומר זה שאתה צריך להגיע למצב שמבחינתך הרע נראה כטוב, הטוב נראה כרע, בדיוק באותו מידה, באותו כמות, באותו מיליונים, באותו פרטים, באותו סעיפים. למה בכל זאת אנשים מחפשים את הטוב? למה בכל זאת אומרים? קוקוים. סתם, מצד שני, גם אני קוקו, אני מדבר איתך עכשיו, זאת אומרת שאני גם מחפש את הטוב, כי אני לא מחפש את הטוב, למה אני מדבר איתך? כי אני חושב למה אני מדבר איתך? כי אני חושב שיהיה יותר טוב ממה שאני לא מדבר איתך. ולכאורה, ברגע שאני מדבר איתך, ואני יוצא יותר טוב מלדבר איתך, אני בעצם עושה רע בזה שאני לא מדבר איתך. זה המשחק. עכשיו, השאלה היא, האם אתה מספיק חכם להבין שבסופו של דבר, כל הטוב והרע זה שרירותי לגמרי, שהכל מבוסס על כלום, הכל זה רק אפשרי מלבד, או שאתה אומר, לא, מה פתאום, זה טוב וזה רע, זה הבדל. יש בן אדם שאומר, זה טוב, זה רע. זה מחויב שהוא טוב, זה מחויב שהוא רע. יש בן אדם שאומר, לא. זה אפשרי שהוא טוב, אפשרי שהוא רע, זה אפשרי שהוא טוב, אפשרי שהוא רע, בדיוק באותו מידה. ואם אתה מבין את זה, אז אתה מגיע לאחד. מה אתה מבין? מה הבנת? מה שהבנתי, ש... שאם נגיד, הטוב והרע, הם הולכים ביחד. זאת אומרת שאני מרבה את הרע, אז אני מרבה גם, כשמרבה את הטוב, אני מרבה גם רע באותה מידה, כאילו ההופכי שלו. נגיד אם אני אומר שלהיות חולה זה טוב. בכל פעם זה טוב שמח. כן, אוקיי. כאילו הגדלתי את כמות הרע גם, לא? זה מה שאומר. נכון, נכון, בדיוק. אני מגדיל את כמות הטוב, אני מרחיב את הטוב, אני מרחיב את הרע. בהפך גם. אם נגיד מביאים לך 100 שקל ואתה שמח, אתה בעצם גורם לעצמך להיות עצוב מכך שיש לך פחות 100 שקל. נגיד שיש לך מיליון שקל. מישהו מביא לך עוד 100 ואתה שמח, אתה בעצם נהיה עצוב מכך שאין לך 1,200,000. אבל מה זה אמור לתת לי נגיד כל זה? כי... לתת לך, אם אתה מבין את זה, לא, כי... אם אתה מבין את זה, אז אתה מגיע לאחד. אם אתה מבין את זה באמת, אז אתה באמת מבין שזה שווה ערך, אז אתה לא מסתבך עם עצמך. כן. ואיך אני אבין את זה לעומק הזה? על ידי שאתה לוקח דברים שנראים לך כטובים, אתה בודק למה הם רואים. כל פעם שתיקח דבר טוב ותמצא מה רע בו, תקבל בונוס. תראה, אפשר להגיד ככה. יש משחק שאתה יכול לשחק עם השטן, ויש משחק שאתה יכול לשחק עם אלוהים. שני מידו לך אותו דבר. אלוהים אומר, מה המשחק של אלוהים? טוב. תחפש את הטוב. עכשיו, מה יקרה אם תחפש את הטוב? אם תמצא את... כל פעם שתמצא את הטוב, מי ייתן לך עונש? השטן. כל פעם שאתה תקשיב לאלוהים ותמצא מה טוב, באותו רגע השטן יבוא ויעניש אותך, אני אגיד לך, אתה מצאת מה טוב בזה, נכון? עכשיו, אני אתן לך עונש, אתה עכשיו מבין מה רע בהפך. יש משחק הפוך. אתה אומר, אוקיי, מה המשחק של השטן? תחפש את הרע. אין בעיה, בוא תחפש את הרע, מה רע במשהו? אתה יודע מה יקרה אם אתה תקשיב לשטן ותמצא מה רע במשהו? אז אלוהים ייתן לך פס. אם תמצא מה רע באיזה משהו, אלוהים ייתן לך פס, אז מי לך מה טוב וההפך שלו. אז בסופו של דבר אתה באותו מצב. אבל אנשים אומרים, מה זאת אומרת? הוא הולך אחרי השטן, הוא מחפש מה רע, הוא הולך אחרי אלוהים, מחפש מה טוב. אבל זה אותו דבר, כי אם אתה מחפש מה טוב,
וכל פעם שאתה מוצא מה טוב, מצאת מה רע בהפך שלו. אם קורה לך משהו ואתה משכנע את עצמך שהוא טוב, בעצם גרמת לעצמך לפחד מכך שהוא לא יהיה. בו זמנית, ברגע שקורה לך משהו רע, מה אתה מרוויח? שאתה לא מפחד, נגיד שקורה לך משהו רע ואתה חושב שהוא רע, נגיד שקורה לך משהו ואתה חושב שהוא רע, מה טוב בכך שקורה לך דבר רע, לדוגמה, שאתה לא מפחד מכך שהוא ייפסק. עכשיו אם נגיד קורה לך משהו רע ואתה מוצא מה טוב בו, אתה בעצם מפחד מכך שהוא ייפסק, אתה בעצם מצטער על כך שהוא לא קרה קודם. זה הסיפור. אלא אם כן, אתה לא באמת מצליח לשכנע את עצמך שהוא טוב, אז אתה מרימית את עצמך. אבל אם אתה תצליח לשכנע את עצמך על משהו שהוא טוב, נגיד שאיבדת את כל רכושך, ותשכנע את עצמך שזה טוב, בעצם שכנעת את עצמך שקודם שהיה לך רכוש זה היה רע, ובעצם שכנעת את עצמך שאתה עכשיו מפחד שיהיה לך רכוש, כי אז אתה כבר עוד פעם תחזור למצב של יש רכוש. עכשיו יש אנשים שגידו לא נכון, מה שכאילו שאני מבלבל, לא נכון, זה טוב שיש לי וטוב שאין לי. אבל זה לא באמת, כי הם לא באמת משכנעים את עצמם שזה טוב על הרע. זה לא באמת בלב שלם משכנעו את עצמם שהרע הוא באמת טוב. הם משכנעים את עצמם שהרע הוא כאילו טוב. ולכן הם עדיין חושבים שגם הקודם היה טוב. אבל אם בן אדם ייקח דבר רע ושכנע את עצמו שזה באמת טוב, אז אם זה באמת טוב, זה אומר שקודם היה לך רע. זה אומר שאתה צריך לפחד לאבד את זה. זאת אומרת, אם מישהו לוקח דבר רע, הופך אותו לכאילו טוב, אז לא באמת, זה לא גורם לו לחשוב שהקודם רע, אבל כולו באמת הבין שזה טוב. למרות שזה גורם לו לחשוב שהקודם הוא כאילו רע. אבל אם אתה משכנע את עצמך שהרע הוא באמת טוב, אתה בעצם משכנע את עצמך שהקודם הוא באמת רע. לכן, לא משנה מה אתה עשה, אתה באותו משחק. כאילו, אתה בסוף... איך זה התחיל? איך זה התחיל? אז אתה אומר, אז מי החליט בהתחלה שזה טוב וזה רע? לפי מה החליטו? זו השאלה, איך מאחד נהיה שתיים? לכן אמרתי לך, לקבל החלטות זה קשה יותר מה שנדמה לך. למה זה קשה? כי זה לא רק קשה להחליט, זה קשה להחליט כי אין הבדל, ואתה מנסה למצוא הבדל במשהו שאין הבדל. מצד שני, לקבל החלטות זה הדבר הכי קל. למה זה הכי קל? כי אין הבדל, אז שאין הבדל מאוד קל להחליט. מהצד שאתה מחפש הבדל זה מאוד קשה להחליט, כי איך אני יכול למצוא הבדל כשאין הבדל? אבל מצד שני, מהצד שאין הבדל זה מאוד קל להחליט, כי אין הבדל, אז מה אכפת לי מה...